אנחנו הערב הזה זוכים להתעסק בהכנה לט"ו בשבט. כידוע, משה רבנו אמר 30 יום קודם החג, להתעסק בחג. אומנם זה לא חג, אבל זה חג לאילנות. המקור של עשייה ט"ו בשבט, ידוע שארץ ישראל נקראת ארץ זבת חלב ודבש, כדברי הגמרא, שפעם הייתה איזו עיזה עם התמרים, ונזל מן גם חלב וגם דבש של התאנה, וזה נאמר ארץ זבת חלב ודבש. ט"ו בשבט, צריך קודם כל לדעת מה המשמעות של היום הקדוש הזה, מה זה נקרא היום ט"ו בשבט. אומר לנו רבי, אומר לנו, בהלכה כתוב, איך תדע העצים האלה, אם יש להם 3 שנים, או יש פחות או יותר, איך אתה יודע כמה שנים עברו? אנשים חושבים צריכים 4 שנים, 3 שנים זה יקרא אורלה, שנה רביעית זה יקרא נטע רווי. היום אין לנו נטע רווי, אין לך מה לעלות לירושלים ולאכול בקדושה וטהרה, אנחנו מחכים 4 שנים ואז שנה, ואז אוכלים. איך אתה מונה את 3 שנים? שנה שלמה? שנה? 12 חודשים? עוד שנה? לא. אז יש לנו טיפה לוקחים לנו החודש, או פחות מכך, מתחילת עד חודש אלול, שנה באמצע, עוד פעם עוד 15 יום, ויש לנו כמה? 3 שנים. כלומר, זה לא 3 שנים מלאות, אלא מקצת שנה, שנה באמצע ועוד פעם מקצת שנה. אם העץ, דוגמה, במשתלות, יש להם כבר גדלו 3-4 שנים, אפילו מלאים, אתה לוקח את האדמה ואת כולה, אתה מכניס את האדמה בתור דבר, מפה ואילך זה שנה חמישית, שנה שישית, ואין לנו שום בעיה עם הדבר הזה. כל הדין של אורלה, שזה שתיל, או שיתפרק חלילה כל הגוש האדמה של השתיל, ואז אתה מתחיל את הכל מחדש. כי העץ לא יכול לחיות בלי האדמה שלו, רוב הגוש נפל, או כולו והעץ לא יכול להתקיים בלי האדמה, מתחיל למנות הכל מחדש. נמצאים, שיום ט"ו בשבט, זה חג לאילנות, לדעת את העניין של שנת אורלה, וזה נטע רווי, כמובן תרומות ומעשרות, לפי חניתה, הניצנים שיוצא לנו, של הפירות. ביום הושענא רבה, אנחנו בהקפות מברכים את פירות הארץ, שיברכו במעלתה, מתחילים, אנחנו מזכירים את האפרסקים וכל מיני פירות, למה? עכשיו, שזה חותמת, חותם דה חותם, של כל בעצם הושענא, זה יום ה-51, שזה החתימה של מר, תחילת אלול, מבקשים גם על הפירות, שיהיו פירות טובים, מזינים, וכל הטוב שצריך להיות. עכשיו שימו לב, בהקפות, פעם היינו עם הצדיק הנסתר, רבי שמעון חירארי. וואי, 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 מה היה? הגענו בעלות השחר, רבי חירארי נכנס, מכנסיים לבנות, חולצה פשוטה, משקפי שמש כאלה, והתחיל את התפילה. אשתי מתקשרת ב-10 בבוקר, איפה אתה? אנחנו בהקפות, מה? מהנץ, כאילו, היא לא יודעת מתי הנץ בדיוק, אבל היא לא כמה, אבל כאילו מה? 11, במוסף, מה נסגר? והצדיק הזה עשה ריקודים, ועשה הקפות, ובוכה שירד גשמי ברכה. רבי אבא אלבז, נכון רמייר? רבי אבא אלבז מציפרו, היה בוכה, בוכה, למה? מה המשמעויות של פירות השנה? איזה פירות תהיה לנו? שיהיה פירות טובים, שיהיה פירות גדולים, מזינים, שפע של תבואה, שלא יהיה מכות בתבואה ומחלות וכל הדברים. אתה ראית מה עבודת הצדיקים? איך בהושענא רבה מבקשים על כל השנה כולה. ולכן חודש שבט, ידוע שיש חודשים ששייכים לסמך מם. איזה חודשים? כמו חודש אב, חודש תמוז, ורבנו אחידה במורה באצבע אומר, חודש טבת ושבט, הם קשים חס ושלום, והוא מביא את זה בשם הזוהר הקדוש. לכן צריך, אומר הרב באצבע, רואה באצבע, מה אומר? תבקש רחמים בחודש טבת ושבט, כל יום למתק את הדינים באותו יום, על המשפחה, על עם ישראל בכללות. אבל שער יששכר אומר משהו אחר, הוא אומר טבת זה דינים, הוא אומר שבט זה כבר המתקה. הוא אומר, המתקה אבל שבגילוי מתי? החל מ... ט"ו בשבט עצמו זה כבר בגילוי החסדים. חודש שבט, איך זה נקרא המזל של חודש שבט? מאיר, איך נקרא המזל של חודש שבט? מזל גדי. לא, קודמים הראשונים, למה גדי? לוקחים בדליים, ממלאים מים, נכון? שבתם מים, מססו למעייני הישועה. מי נקרא דולה ומשקה? אליעזר עבד אברהם. יש אומרים, היה משרת אותו, נותן לו אוכל, נותן לו מים. דולה ומשקה, נכון? אבל יש אומרים, אליעזר עבד אברהם. מה הוא היה אליעזר עבד אברהם?
הוא דולה ומשקה בסברות. הגמרא אומרת בברכות שתי גמרות, מה זה נקרא לשמש תלמיד חכם? פעם הגמרא אומרת לשמש אותו בסברות. מה כתוב בשולחן ערוך? מה כתוב בטור? מה כתוב בבית יוסף? מה כתוב בבית איש חי? צד שני לשמש אותו כפשוטו, שתראה את ההנהגה, איך מניע תפילין, לפי איזה שיטה, איך קובע מזוזה ישר למלאכסון, אתה לומד את ההנהגות מקרוב. וזה המשמעות של חודש. ולמה ישראל, מה נקרא עם ישראל? מעל המזל. למה לישראל? אין, למה ישראל מעל המזל? לכאורה, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. אבל יש משמעות, עם ישראל הוא מעל הטבע, שבאים לבית הכנסת כמוכם, אנחנו באים ולומדים תורה, מתפללים, כל אחד יכול לנוח בערב, רוצים לעמול בתורה, יש מצווה לעמול בתורה, לעמול, לחדד את השכל בשיא העיון. וזה הדברים בדיוק ישראל מעל המזל, למה? העמל התורה, והוא הכוח למתק את החודש שדיברנו טבת ושבט. מאוד חשוב לדעת, רבי דוד הלוי, היה רבה של תל אביב, סיפרו מקור חיים, הוא אומר יש יום מיוחד בשנה ושמו ט"ו בשבט. מה המשמעות שלו? בכל העולם יש תפוחים. בכל העולם יש פירות וירקות, נכון? אני אומר לכם שהייתי ברוסיה. אתה אוהב את התפוחים? טעם כזה גם גדולים. טעם שאתה לא מרגיש מה יש בו. היינו בקנדה, היינו בפנמה, במקסיקו, בניו יורק. אין פירות בטעם כמו של ארץ ישראל. אין, אין. אני אומר את זה באחריות מלאה. והיום מצאתי חבר לדברים האלה עם הכוונה. הזוהר הקדוש כותב, בפירות של ארץ ישראל יש להם מן רוחני. קח פירות של ארץ ישראל, קח פירות בכל העולם, ואתה תראה שזה טעמים שונים לגמרי. למה? פירות, אומר הזוהר, מן רוחני. לכן שהיינו בגולה, כל אחד בארצות התפוצה של אבותינו, היה הרבה פירות. הלכנו, מה אומרים? הייתם פה, הנער היה מלא מים, מלא דגים, הייתם נתנו פירות, רק הלכתם, הרסרה, אומרים את זה בערבית, באלג'יר כולם, הלך כל השפע. וזה הזוהר, שעם ישראל נמצא, אמן, ואפילו כתוב, בהתחלה שתנו מארץ ישראל, אומר הנביא, מעל 50 שנה, לא היה ציפורים בשמיים, לא היה דגים בארץ, לא היה פירות, אמרנו מביא את זה בשבת. וכיוון שחדרנו לארץ ישראל, חזרו הפירות, חזרו הדגים, חזרו, ולכן אתה, איפה יש לנו פירות הכי טעימים? אבל זה לא רק טעם רגיל, זה מן רוחני, אומר הזוהר. וזה מה שאנחנו רואים, אומר רבי חיים דוד הלוי. יום ט"ו בשבט קיבל משמעות חשובה, למה? חשיבותה של ארץ ישראל. רבנו הבן איש חי, דבר שרק היום גיליתי אותו, הוא היה שולח שליח לארץ ישראל בט"ו בשבט, להביא פירות של הארץ. היה אומר הראשון לציון חכם, רבי מרדכי אליהו, אל תיקח זיתים של טורקיה. אל תיקח לי תאנים של טורקיה. שבר של ארץ ישראל, היום יש חברות, משווקים לך את כל הפירות של ארץ ישראל. זה השפע שלנו, זה השפע הרוחני שלנו, זה הדביקות שלנו על ידי הפירות בקדוש ברוך הוא שזה מארץ ישראל. ורבנו בן איש חי יתרה מכך, היה לו בית בארץ ישראל. ידעתם מזה? והיה לו חצר, והוא רצה כדי לקיים את המצוות בארץ ישראל. למי היה כזה סיפור דומה? החפץ חיים. קנה בית בפתח תקווה, שלנו, אגב, איפה פתח תקווה אתה צריכה להיות בהתחלה? בבקעת הירדן, חברת פתח תקווה. לא עלה, הפריעו להם ונפלו בפתח תקווה הנוכחית. אז חפץ חיים קנה שם בית עם שדה, הוא אמר, אני רוצה לעשות מצוות התלויות בארץ. אומרים, רכש? אז ככה היום רבנו בן איש חי. אומר הירושלמי, סוף מסכת קידושין אמר רבי בון, שמעניין, עתיד אדם לתן דין וחשבון, אשר ראה מיני מגדים ולא אכל. רבי אליעזר הגדול, אורקנוס, שהיה, רבי אליעזר אורקנוס שהיה במלוד, נכון? רבי אליעזר הגדול, הוא היה עני, היה גר ב... הבית שלו היה אפל, למה היה... באמצע הרי היום, מה מביא את זה בברכות שם, דף עמוד ב', למה? הוא היה עני, בא לבקר אותו רבי יוחנן, אומר לו רבי, מה קרה, למה? אז הוא ראה שהבית חשוך, היה גר ב... היה עני, הרים את השרוול, ונהיה אור בבית עצמו. צריך להבין מה זה הזרוע, תראו בן איש חי בן ידע, לא כפשוטו. והשבט מוסר בפרק ט' ז' מביא עשרות דברים שרבי אליעזר הגדול אמר לבנו, בני, היזהר בכך. בני, היזהר, מה הוא כותב? בני, היזהר ביום ט"ו בשבט, לקיים יום ט"ו בשבט. זה המשמעויות שעל זה אנחנו מדברים.
רבנו אריזל אמר, הרי ידוע תיקון חטא אדם הראשון. היה נחש בא ופיתה את האישה לאכול מהפרי. איזה פרי זה היה? תוספות יש, שאומרים אתרוג, זית, רימון, ענבים, תפוח, כל השיטות. ועכשיו שאתה אוכל ביום הזה את הפירות הללו, אתה מתקן שורש חטא אדם הראשון. מה זה ביקורים? מי שיש לו גינה יודע שצריך הפרי הראשון, הניצנים יראו בארץ, עת הזמיר הגיע. מה זה עת הזמיר הגיע? זה ציפור מעניין? יש עוברים בדרך דרש, שיש לך פירות חדשים, אתה מתחיל לזמר מהשמחה, הלב כבר, הלב איך אומרים? עומד בשמחה. אז אומר, מה הרעיון של ביקורים? פרי ראשון, אתה שם עליו גמי, עולה לירושלים והכל. מה המשמעות של הדבר? שאלה טובה. שיש לך הכרת הטוב, אתה יודע, לא כי יש קטע את העת, יצא לך פירות. הרבה משקיעים עצים. יש כאן איזה מישהו בבר יעקב, יש לו 10,000 עצי אתרוג, כולם מתו, מחלה קטנה. אז זה לא בגלל שיש לך עץ, אז חייב לצאת פירות. מעניין מאוד שהחמדת ימים, יש הרבה דעות, מי זה החמדת ימים? החמדת ימים אומר, תדליק נרות, אתה עושה מסיבת ט"ו בשבט, תדליק נרות, ותקשט את השולחן בפרחים. זה לא סתם ט"ו בשבט, באים, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, יש את הרבה משמעויות, נרות, פרחים, כבר נראה איך הצדיקים היו עושים את היום הזה. מה המקור של ט"ו בשבט בהלכה? הראשון הביא את זה, זה היה מגן אברהם. מגן אברהם סימן קוף למד א' סיב קטן ת' ז' מביא בשם רבי שכר בן שושן, מי זה היה? יליד העיר פס שבמרוקו, הגיע לדומה וראיתי מנהג אשכנזים לעשות ט"ו בשבט, ומפה צמח לכלל ישראל מהמגן אברהם הזה, שיום ט"ו בשבט זה אילן אילן במה, וזה המעלה של היום הזה. רבנו חיים פלאג'י, במאה השנה האחרונות הוא מגדולי הרבנים הספרדים, בן ישראל חיים פלאג'י, הוא אומר, ונהגו כל ישראל להשיג פירות מארץ ישראל ולשמוח בשמחתה של ארץ ישראל. היו לו עוסקים בספר של בן ישחי פרי עץ הדר. תראו בחוברות, פעמיים חוברות תורניות של כל סיני. רבי מחלוף אבו חצירה אומר, ואנחנו עוסקים בספר פרי עץ הדר. רבי ביסינה בבא סאלי, תראו מה תהילונה שלו. תראו בספר ישראל סבא, מה הוא אומר? נוהגים לקרוא ספר פרי עץ הדר. זה יום גדול. זה לא עוד להעביר את הזה, זה זמן של דביקות, של שירה, לדבק בקדוש ברוך הוא. רבי משה מלכה בספרו נטפי מים, היה רבה של פתח תקווה. הוא אומר כי האדם את השדה. אתה שם בהתחלה גרעין, הגרעין מתנבל, עד שיש חניתה, עד שיש פירות, עד שהפריחה ויוצא לך פירות, וגם אם יש לך פרדס, אם לא תשקע אותו, אם לא תזבל אותו, לא תעדר אותו, לא תשקיע אותו. היה פעם פרדס. שתי פרדסים, אתה יודע אם האדם משקיע. וככה האדם צריך להיות בעולם הפרטי שלו. איך אני משקיע את עצמי, כמו שהעץ, מוציא ענפים חדשים, איך אדם מתחדש ביום, כמו שהזריחה מהירה לנו בכל יום, איך אדם זורח בעבודת השם, איך אדם זורח שאדם מניף פירות בעבודת השם. אתה צריך לדעת איך אתה מגדיל את הידיעות שלך בתורה. היום הורי צריך לכבוש את עזה. אני אומר צריך לכבוש את השולחן ערוך. צריך לכבוש את כל הש"ס, את כל התלמוד, את כל התנ"ך. אדם צריך להיות שאיפות. כמה שיותר לכבוש, כמה שיותר, הם צודקים. בתורה הקדושה. להגדיל את הידיעות. שאדם, התורה צריכה לשנות אותנו להיות אנשים יותר טובים מאתמול. אם אנחנו נלך בדרך הזאת, אז אתה אומר, כי אדם עץ השדה. אדם באמת עץ השדה. אדם תמיד צריך להיות, שלא יהיה קוצים לידו, חברים לא טובים, שלא יהיה דרדרים, דיבורי לשון הרע, שיהיה מקום בקדושה ובטהרה, כמה זה חשוב, כי אדם את השדה. אומרת לנו המשנה, מזכירים את זה בתפילת שחרית בכל בוקר, אלו דברים שאין להם שיעור. נו, מה הדברים, משה? נו, הפאה והביקורים והרעיון לגמונות חסדים. אלו דברים שאדם אוכל בעולם הזה וקרן לעולם הבא. נו, כיבוד אב ואם, מילות חסדים, ביקור חולים, הכנסת אורחים. איפה הרב? לא, הרב שואל, למה לא באת לשיעור? הרב, יש אורחים, מה לא צריך לכבד אורחים? והשכמת בית הכנסת. אבל המשנה מסב, ועד שלום בין אדם וחברו, בין איש לאשתו. ותלמוד תורה. כנגד כולם, אומר אור החיים הקדוש. אם היינו יודעים מהי התורה, אדם לא היה מוותר על התורה. מי שקרא מאיר אור החיים של הפרשה, ברכותיו של יעקב לבניו, בני אתונו, מה זה שם כסותו, מה אור החיים כותב?
יגיע זמן הגאולה, גמר בסנהדרין אומרת, יש בעיטה ויש אחישנה, מגיע זמן הגאולה, נכון? אין מספיק עמל התורה, המשיח צריך לבוש איזה וסט, הבגד הזה הורגים אותו, אבי, איך תופרים את הבגד למשיח? איפה חייד יכול לעשות כזה בגד למשיח? זה הלימוד התורה של כלל ישראל. אם לא יהיה כמות של התורה, קיבולת שצריך, הבגד הרוחני של הווסט לא יגיע. מה משיח צריך את הווסט הזה? גל אותנו בלי זה, הוא יגל אותנו בקרוב, נו תבוא. משיח, איפה אתה? שזה משמעויות. יצאנו ממצרים, ניצחנו קליפת מצרים. הכנענו מידת כנען, שבע עממים, ניצחנו אותם. אבל שעכשיו יבוא הגואל, מה הוא צריך לעשות? להכניע 70 אומות העולם. אתה זה להכניע את הקליפה של אמריקה? את הגאווה שלהם? אתה יודע מה זה לטפל בכל אומות העולם? אנחנו כקפצה אחת בין 70? זה יבין. מי יכול להיכנס לשם? זה התפקיד, ואם לא יהיה מספיק עמל התורה, אומר אור החיים יקום מלך, קשה כמו האמן ויגזור גזרות, דם ענבים כסותו, מה זה אומר? דם ענבים גזרות קשות של מוות חד השלום. לכן עלינו להרבות בתורה, רק זה הגאולה. אתה אומר לך, שמע, עשיתי יחסת תוכים, חבר עבר דירה, הכל צריך. אבל למה בשעה שקובעים תורה בבית המדרש? היה פעם בבני ברק, שכונה שערב עם וישניץ, לא עליכם, לא על ישראל. כמה חלו במחלה הידועה? אמר להם הרב וישניץ, אם אתם תקבעו שעה קבועה בלימוד תורה, זה לא יכול להיות פה. וכולם מתרפו. הוא אמר, בגוזרני שככה זה יהיה. כשאדם עמל בתורה, בזמן קבוע, זה גאולה לעולם. זה גאולה פרטית לעצמך. אתה בא לבית, הם מריחים את בגדו, מה? איזה תורה יש בו? איך הוא כבר מדבר אחרת? אדם נופל לו איזה משהו מהיד, מה הוא מקלל? איזה כללות, ו... אתה יודע, השם יתברך רצה. זה לטובתך. תדע ולא תדע, זה לטובתך. אבל אם אדם לא הולך בשכל של תורה, כל דבר שלא הולך, ישר כללות. הייתי בניו יורק, זיהיתי שם ישראלי, הוא הולך לכלי הלחמה, ומתחיל לשרוק את הברכות של ארץ ישראל, כללות של השכונות. שמעתי, זה ישראלי, ישראלי. לא, זה לא כלל, לא כלל, רוב היהודים, רק אחד לא שמעתי. כשאדם אבל לא הולך עם האמונה, אדם לא הולך עם הקדוש ברוך הוא, אז אדם אומר, זהו, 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 כל הזמן. איך הוא עשה לי את זה? איך הוא התחיל איתי, פגע לי בקרות? כשאדם הולך עם הריבונו של עולם, אדם מסתכל על זה בעין אחרת, בעיניים רוחניות. אחד אמר לי, לא סולח לאשתי. אמרתי לו, נו, אז תזמין לך משטרה, ומה עשית? אני אראה לה! מה תראה כלום? השם שלח את המשטרה, לא אשתך. תעשה תשובה. לא, אבל הזמינה, מה? אין טלפון, תראה מי התקשר. רגע, זה המשטרה או זה הקדוש ברוך הוא? זה היא? לך תריב. זה כמו שאדם רואה מקל, והכלב רואה את המקל. למי רוצה להרביץ? למקל. תראה את הבן אדם שמכה את המקל. לכן צריך להתעורר מהט"ו בשבט הזה, להבין את המציאות. המציאות הגדולה של תלמוד תורה כנגד כולם, כי אדם מת השדה, וזה הגאולה שלנו. כתב רבי חיים ויטל, תלמידו של רבנו הארי, יש 30 סוגי פירות. 10 פירות נאכלים כל הפרי בשלמותו. ענבים, תאנים, תפוחים, אגסים, אתרוג, לימון, חמול, זה כנגד עולם הבריאה. פעם אחד מלוד הגיע אליי, ערב תשעה באב, הבאתי לו, תאנה אחת בשלמות. אחי, תודה, זה בירורים יש בפנים. תולעים, מה אתה פותח? רגע, תחתור, תסתכל. כאלה עכשיו הגיעו תפוזים, מה? תפוזים גדולים. כאלה יש להם כמו טבור זה נקרא. בטבור הזה יש שם איזה כמה חרקים נכנסים בפנים. קינמות על הפרי, לאט לאט, תחתור את התפוח. אתה יודע מה יש תחת? לא תחת התפוח, מה יש בתוך התפוח? אל תאכל, לאט לאט, הכל ייכנס. תעשה את הבירור עד הסוף. אז אומר רבי חיים ויטל, 30 סוגי פירות, 10 שהזכרנו, אוכלים אותה עם הגרעין ועם הכל כנגד עולם הבריאה. כנגד עולם היצירה זה 10 פירות שאדם אוכל את הפרי בלי הגרעין. אתה אוכל את הפרי בלי הגרעין, אבי נו מה? מה אתה אוכל פרי בלי גרעין? זית, תמר, דובדבן, שזיף, אפרסק, שזיף, מישמיש, שסק, נכון? אוכל הפרי בלי הגרעין. ויש 10 דברים שאתה אוכל את הפרי בלי הקליפה. רימונים, נכון? קליפתו זרה, תוכל אחת. אגוזים, נו, שקדים, קוקוס, הרמונים, פיסטוקים, נכון? יפה, וכותב מהר"ם חגיס. הארי נהג לקחת לפחות 15 פירות מכל מה שהזכרנו. לא אומר הכל, אבל... אתם יודעים, ההתבוננות בפירות. יש פירות מתוקים, יש פירות חריפים. יש טעים ויש חמות. יש עם ריח ויש בלי ריח. יש עם מיץ ויש בלי מיץ. יש רק בקיץ או יש רק בחורף.
יש להם צבעים מגוונים. אתה רוצה לצבוע את הבית, לבן, כל מיני צבעים, שפה, עניינים, נכון? כשאתה בא חבורה, שם לך קליפה, תפוס כתום, עגבניה אדומה, אבל אדום אמיתי, נכון או לא? כל הצבעים ירוק, כל הצבעים יש בפירות. אתה מסתכל על זה, איך הפרח גודל. אתה מתבונן, אתה מגיע להודות בגדלות הקדוש ברוך הוא. אחי יום אחד ראה באיזה 12:30 בלילה, עליו השלום את המשגיח, רב דוב יפה. באמצע הלילה הוא הולך, מה עושה רב דוב יפה? מסתכל על הפרחים ככה. משגיח, בגיל עדי 90. מה הוא מסתכל על הפרחים, אין לו בגינה מה לעשות? אז הוא אומר, למה הוא מסתכל על הפרחים? לראות איך הקדוש ברוך הוא, להתחזק באמונה, תסתכל בפרח, איך הפרח גודל. אבי, זה מדהים או לא? אתה רואה שושנה, כל פרי איך הוא גודל. השם מתברך מגדל את הדבר הזה. אתה ישר, מר בו מעשיך השם. אתה שם מתבטא לרצון העליון. אתה רואה נוף יפה, מה אתה אומר? שאתה בא חבור, למה יש ברכות? הרואה את הער תבור, יש ברכות, הרואה את הים. צריך לברך על הים הגדול, לא סתם. כדברים גדולים מפעימים את הלב. תעלה את האהבה הזאת לקדוש ברוך הוא, להודות לו. אתם יודעים שגם בפירות יש זכר ויש נקבה. גם בגשם יש גשם זכר וגשם נקבה. אדמה נקבה, אדמה זכרית. אתה מנהל לשאול את החיד, איך יכול להיות ירד מעד גשם והרבה פירות? עד גשם, דוגמה זכר, על אדמה נקבה, אתה מקבל כמות של פירות. איי, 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 רבותיי, איך היו מברכים, רבי יצחק הסבג, רבו של רבי ברוך, רבי ברוך טולדנו, של רבי שלום משש, הוא אומר את הברכה שם השם, כולו רועד, שהוא זוכה להזכיר שם השם. היה אומר ספר כל ששון מעיראק, חידוש אדיר, אומר, הרוממך אלוהי המלך, אתה בא לברך ברכה? תרומם, תרומם את הקדוש ברוך, הרוממך, למי אני בא להוציא את הברכה? את מי אני בא לשבח אותו? הקדוש ברוך הוא. ואז אומר, ואהבך שמך על עולם ועד. ואז תיתן את הברכה, שהשם של השם נקבע. יש פירות שמחכים לגלגול. יש איזה עץ תפוזים, כל העולם אוכל מהתפוזים ולא מברכים. הגעת לאיזה מדינה יש שם, לקחת פרי ובירכת, תיקנת את העץ. ראינו מעשיות בעינינו, ראו אנו, לא לפני 1,000 שנה. חכם מרדכי אליהו, פה בקריאת משה בירושלים. ספה מרקת האילנות. שנה הבאה, אומר, איפה האילנות? כל האילנות התייבשו. אבל עשה תיקון, בירר הבירורים, אלא אותם לשורשם. רבנו עובדיה יוסף היה בתל אביב, אתם יודעים, רבה של תל אביב. שנה הבאה, אמרו לו, הרב, אין לך לאן לבוא, הרב עשה כוונה, כל העצים התייבשו. אני לא אומר שאנחנו עומדים מכוון, אבל אתה מבין, אתה מבין. איזה כוונה? ודאי, שאתה לוקח פרי, אתה בעצמך יכול לכוון. תברך בכוונה. אתה יודע מה אתה יכול, כמה נשמה כאן שוכבת? בעת הזה זה 100 שנה, מחכים שאתה איש שם באוסטרליה, תעשה את הברכה ותעלה את הדבר לשורשו. נשמות מצטערות, מתי יעשו הברכה, מתי יכוונו עליהם. שמעתי הרב בשם הרב קוק, שהוא אמר בגלל זה, אצל החרדים, תלמידי ישיבות יש סוג של תאוות אכילה יתרה. זה לא בגלל שיש להם תאווה, אלא בגלל שהמאכל דורש שאותו אחד יברך עליו, יאכל אותו ויתקן אותו. בשם הרב קוק, כאילו, זה לא של האדם יש תאוות אכילה, אלא אותו מאכל מתחנן כביכול שיורה אצל הבן אדם תאווה כדי שתיקח אותי ותברך עליי. המדרש כותב על אברהם אבינו שהוא היה אוכל, זוכר רבי את הסחידוש הזה? המדרש כותב, אברהם אבינו היה אוכל כמו איזה 70 אנשים. מה, חז ושלום של רבי משה מלכה, מה אתה בא לזלזל באברהם אבינו? תגיד, בעל בשר, בסדר, אבל מה רבותיי? 70 מנות של אנשים, זה בוקר, צהריים וערב. אומר, לא, אברהם, כל אורח שבא, אני רעב, לא אכלתי, בוא תאכל איתי ביחד. מתחיל, ממשיך לשני. אבל באמת, זה עבודה. אבל צריך להיזהר, רבותיי, שמור על הבריאות. אחד רואה סיר, תביא עוד צלחת. סבא שלי, רבי חליפה אל מליח, אשמור גם במקום הקדוש הזה. כשאשתו השלישית נפטרה, הוא הגיע עד 110, עד הים מביאים לו צלחת. הוא אוכל קצת. הבת עכשיו תתחילה לטפל באבא שלה. אומרת לו, אבא, אבא שיקדל לו טוב, יום ראשון נתביישה, יום שני, שלושי. תמיד הוא אוכל קצת! למה? מה אוכל לו טעים? אני עושה בדיוק כמו אמא. מהאוכל שלך יותר מדי טעים, אני צריך לפחד ממך. מה? אם אני אוכל הכל, אני ארדם. מה עם לימוד תורה? פעמים אדם אומר, שתי יין בשבת, יין טוב, שיר, יין טוב, בשר ודגים. אני יודע שאם אני שותה יין טוב, אני אוהב להתענג בשבת.
2:30 התחלתי את השיעור, כל התירוצים טובים, עד 2:30 בצהריים. אתה בא אצל המרוקאים, 10:30 גומרים, עד שאתה יוצא, זה שאלה עד שאתה מגיע לבית. 2:30 צריך להיות כבר טעון על השיעור ולהתחיל, הבית מדרש מחכה, כל התירוצים טובים. יין, תעשה קצת, תצא ידי חובה, שאחרים יחלמו את המצוות האלה, אבל אתה רואה שרבי חליפה אל מליח מוסקני, אומר, אל תאכל יותר מדי, שלא תירדם, תאכל הרבה, אה? עמית, תאכל את כל החמים שאישה עושה לך תסיר, בשיעור כבר אדם לא מגיע, אומר, אני אנוז, רחמנה פטרה, נרדמתי. לכן לאכול פירות, פירות טובים, זה הממתקים. כתוב שם בליל הסדר, מה נותנים לילדים? כליות, אגוזים, היום נותנים להם חמצות עם ממתקים, עושים להם את כל השיניים. איזה ברכה, איזה תהילים, איזה פיר, תן להם תפוזים, תפוח טוב לאכול, קיבי טוב, תרגיל אותם לאכול דברים בריאים, גם בצד הבריאות. בואו נמשיך רבותיי. פעם, ואנחנו בליל, אנחנו בליל פסח, איך מכינים את החרוסת? כתוב בגאונים, כל הדברים שהשתפכה במארץ ישראל. תחת התפוח, אורך דיחה, תפוח, רימון, תמר, נו, תמר, איזה דברים שמים בפנים? מה? תהנים, כל הדברים שהשתפכה ביין, שתפכה ארץ ישראל. פעם סיפר רב מאיר מזוז שיהיה בריא. בג'רבה הם רצו שיהיה להם רימון, עושים בה חרוסת. הולכים לפה, הולכים לשם, לא היה להם. אמר הרב, מה נעשה? אמרו, יש שצריך לנקות את החדר של הרב לפסח, הספרייה. תחת הספרייה מצאו שם איזה רימון. כנראה נפל מראש השנה, וזה לא הגיוני מראש השנה עד פסח. כנראה לעשות רצון צדיק. כשהצדיק לא יצטער, רימון שלם ישתמר. אמר מזוז מספר את זה שהוא זוכר את זה. תחת הספרייה. כן, מכאן ראי, לא נוגעים לרב בספרים. והרימון הזה שיהיה... לכן אנחנו מתחילים בראש השנה. הרבה צפון אפריקה, מה מתחילים את הסימנים? קודם כל בתפוח, למה? תפוח מקדים נעלים, ועם ישראל הקדימו נעשה לנשמע. כל הפירות האלה מסמלים מעלתיו של עם ישראל, אפילו רימון. ריקים שבישראל, מה הם רבותיי? מלאים מצוות? כל יהודים מלא מצוות. איך השתבח הבורא, אני לא לומד תורה. כבר אמר דיבור של אמונה. השארת לנו חיים, תודה רבה. וזה רבנו בן איש חי, עורר מאוד את הנקודה. דווקא ביום הזה, תתפלל על אתרוג, שיהיה לך אתרוג ראוי. לא סתם, אתרוג ראוי. כותב רבי שלום משאש, בשמש ומגן, אומר, היו עושים ברכת הטוב האמיתים. עושים סעודה עם ינות. הטוב האמיתים, מה זה הטוב האמיתים? עכשיו בקבוק יין אחד, רגיע עכשיו עוד בקבוק אחד, הטוב האמיתים, מהי הברכה? קובעים על סעודה. אנחנו, כתוב הרמב״ם, קובעים סעודה. מה זה קביעות סעודה? נו. אז אבי שלום אומר שלא קובעים על יין. על יין לבד וזיתים וחמוצים. נכון אבי? ככה פעם היה בדור. הרב עובדיה אומר, אין סעודה פחות בלי שאין לך עם לחם. אבל כזה סעודה כולם מגיעים ועשו לברך הטוב האמיתים לבד. צריך כמה חברים. למה? שהיו בביתה, רצחו שם אלפים, וכל האדמה הייתה רוויה בדם. לא התחיל לזבל את הענבים. והאנשים לא הובאו לקבורה. הטוב, למרות כל השנים האלה, שלא הסריחו. והמתים שהביאו אותם לקבורה. אומר רב משה לוי מחדד את זה, מה זה טוב המתים? אתה רואה את כולם לידך בשולחן, מה אדם? תזוח דעתו. אומר לך, לא, הטוב המתים. תזכור, את הדם של היהודים בביתר לא תגיע לקלות ראש. איזה אישה אחת התקשרה לה במוצאי שבת? אתם המרוקאים אשמים, אמרתי לה נכון, בכל מה שקורה, בכל מה שקורה, כל המרוקאים אשמים. מה קרה? בעלה שותה ערק. אומר, בבא סאלי יש שותה. ומתחיל לברך אותה, ואת אמא שלה, ואת המשפחה שלה, ו... אמרתי, בבא סאלי היה שוטר, רק אומר דברי תורה, מפייט, שם התגלה איזה פיוט של בבא סאלי ארבע בתים שלא היו ידועים בעולם. בכתב יד לא יודע איך זה נמצא, שגחת הבורא. ברור שנתנו למול השומרים. לכן, כמו שהרמש"ש כותב, זה היה הודעה לשם. מי שיכל להביא, אתה יודע, מארץ ישראל, צמוקים, זה לא מתקלקל, נכון? עמית, תמרים ולא מתקלקלים. היית הולך לג'רבה, היית הולך להודו, כל מיני מדינות בעולם. השדרים שעושים צעקה לארץ, משה, מה לוקחים איתם במזוודה? צמוקים, תמרים, או נרות. זה דברים שהיו מחזיקים הרבה זמן. זה באמת יום ט"ו בשבט. יום הודעה לקדוש ברוך הוא.